ביום שישי האחרון חזר הביתה לאחר לחימה ממושכת איש הברזל רב סרן במילואים חן יהלום. הוא חזר לחופשת התרעננות בת 24 שעות. בשבת בבוקר הוא יצא לרכיבה עם שניים מחבריו, וכאשר השלושה רכבו בשולי כביש 44, רכב פרטי פגע בהם, העיף אותם מאופניהם. שני חבריו של חן נפגעו קל. חובשי מד"א נלחמו על חייו של חן יהלום. מותו נקבע בבית החולים וולפסון לאחר שנפגע בראשו. יהלום מוכר לרבים מקהילת הטריאטלון והריצות בישראל. ב-15 שנים האחרונות הוא נהג להשתתף בתחרויות רבות, ולאחרונה אף ניצח במקצה חצי איש הברזל בישראמן 2022. הוא היה מלך הארץ, אחד שאף פעם לא התלונן, ספד לו אביו רוני. הוא בחיים לא התלונן על דבר ועשה רק טוב. חן היה מאלו שידעו לעשות דברים טובים בסתר, בלי להגיד. זו תקופה מורכבת לעלות על הכביש, אבל חשוב לזכור, להקשיב להוראות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. גם כאן יש מקום לקרוא לשרת התחבורה ומשרד התחבורה. אנחנו רואים שחיילים מסיימים שירות קשה, עייפים מאוד, ורוצים לחזור הביתה לאיזשהו אפטר. הנסיעה ברכב פרטי מסכנת אותם, וחבל. 315 בני אדם נהרגו מתחילת השנה בכבישי ישראל, שניים מהם רק בשבוע החולף. בואו נשים לזה סוף. תודה.